היי חברים וחברות, אני בטוחה שעולה לכם לפעמים השאלה, האם זה מאוחר מדי להתחיל לשיר? בגיל שלי, אני בן בת 50 פלוס פלוס, מה פתאום עכשיו? יכולתי לעשות את זה מזמן. אז זהו, אני עומדת לחלוק איתכם 5 סיבות עיקריות מדוע דווקא עכשיו זה הזמן הנכון להתחיל לשיר. היי, אני רותי חלווני, הזמרת מקצועית כבר למעלה משלושה עשורים, מורה לפיתוח קול ומנחת סדנאות שירה בדיוק לאנשים בגיל שלכם. אז הנה 5 הסיבות העיקריות מדוע עכשיו זה הזמן הנכון להתחיל לשיר. סיבה ראשונה, פנאי, אולי נכון יותר להגיד פניות, כי לאף אחד אין זמן, אבל קצת יתרווח לכם. אתם פתאום מרגישים שזה הגיל הנכון להתחיל לעשות משהו לעצמכם. גידלתם משפחה לתפארת, או טיילתם בעולם, הקמתם לכם עסק, או אתם עובדים כבר אולי לקראת פרישה, אתם מרגישים שאת השירה קצת שמתם בצד, וזה משהו שאתם אוהבים, משהו שאתם רוצים לעשות. אז מתי תחזירו את זה לחיים שלכם אם לא עכשיו? זה הזמן לעשות את זה, וזה לא מאוחר מדי. כי הנה הסיבה השנייה. סיבה שנייה זה הבריאות שלכם, הבריאות הפיזית. אתם יודעים ששירה מתפעלת שרירים ששום דבר אחר לא מגיע אליהם, שום פעילות אחרת. יש לכם פה סחוסים בקופסת הקול, 9 סחוסים. ואנחנו על ידי ההפעלה שלהם, על ידי תרגילים של פיתוח קול, משמנים אותם ומייצרים כבר איזושהי צעירות ורעננות בתפקוד שלהם. אנחנו עובדים על הנשימה. אם לאנשים היו בעיות נשימה כל החיים, הם פותרים אותם כשהם מגיעים לפיתוח קול. כן, כי פיתוח קול מתרכז הרבה מאוד בזמנו בתרגילי נשימה, תרגילי יציבה. הנה, התייצבתי. סיבה שלישית היא בריאות הנפש. כן, זה לא סוד שמוזיקה משמחת אותנו, מרוממת אותנו. אנשים נכנסים לפעמים לשיעורים ממצב רוח מאוד מאוד נפול, באו ממשהו שקרה להם בחיים ומגיעים ככה ממש נחסים לשיעור, והמוזיקה פתאום מעוררת משהו, והם יוצאים שמחים ועליזי לבב. כן, המצאתי אפילו משהו חדש. סיבה רביעית, סודוקו למוח שלכם. כן, התעסקות במוזיקה דורשת ללמוד בעל פה, שירים. רק ללמוד בעל פה, בגיל הזה, זה לשנן. מי משנן עכשיו משהו? הכל נמצא במחשב, בטלפונים, בסמארטפונים. אבל זה שאתם צריכים עכשיו ללמוד מילים של שירה, שיר שלם בעל פה, או אפילו כמה שירים, להכין הופעה, משמן לכם את הגלגלי הזיכרון שלכם. ומעבר לזה, יש התעסקות במקצבים, במלודיות, בהרמוניות. כל זה דורש התערבות קוגניטיבית של המוח. והנה, זה הזמן לעשות ולשמר את זה לקראת הגיל השלישי והרביעי. סיבה חמישית נפלאה לעשות את זה, זה לטובת הערך העצמי שלכם, המשמעות שלכם בחיים, התחושה הזאת שצריכים אתכם בשביל משהו, ולא רק לשמור על הנכדים. לא, זה משהו שאתם יודעים שאם אתם חלק מקבוצה, או חלק מלהקה, או חלק מחבורה, או מקהלה, הקול שלכם חשוב למישהו. Your voice means something. אז מניתי לכם 5 סיבות עיקריות, ויש עוד הרבה הרבה סיבות למה כדאי ורצוי להתחיל לשיר בגיל 50 ומעלה, או להמשיך לשיר. ואל תאמינו למשפט הזה שמנקר לכם בראש שזה מאוחר מדי להתחיל לשיר. לא. מבחינתי, אני מאמינה במשפט הזה של אף פעם לא מאוחר מדי להתחיל לשיר. אז להתראות.